תרגיל שלישי, גם כן לחזה, נקרא פרפר. התנועה היא בעצם קירוב אופקי של היד, של מפרק הכתף, וגם אותו אנחנו יכולים לעשות על הדלת, באותה צורה. דודו, לנסות עם שתי גומיות, במידה וזה קשה, מתחילים שוב עם גומיה אחת, ועוברים אחרי זה לשתי גומיות. הרעיון, אמרנו, התנועה היא קירוב אופקי. אם לחיצת חזה הייתה ככה, פרפר יהיה רק יד כמעט ישרה לגמרי, להקפיד שהמרפק לא נעול לאורך כל התנועה, לא נעול, אלא טיפה מקופף, ולפה. שוב, להקפיד על פנים קדימה, גוף ישר, אגן לא מסתובב ביחד עם התנועה, זה פחות טוב, זה יותר טוב. זה בעצם הרעיון. בסדר? זה חשוב. התרגיל הזה זה התרגיל השני בסדרת תרגילי החזה. אוקיי? תמיד או שכיבות צמיחה או עם גומיה, ואחרי זה את הפרפר עם הגומיה. זה תרגיל שני בחזה. זהו.